היום עשיתי לכן שתי לוקים, שתי ליהי, והיום עשיתי לכן שני לוקים עם הפלטה, רגע אני אביא אותה, אוקיי שוב. היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום עשיתי לכן שני לוקים, לוק יום, שהוא קצת יותר מתאים לעבודה, למשרד, לסידורים, לאופרה, למה שבא לכן תכלס, ומעליו בניתי ויצרתי את הלוק השני, שזה הלוק שעלה עכשיו, זה הלוק ערב. השתמשתי בשביל שני הלוקים האלה בפלטה הזאת, הגוד ספורט של קולורפופ, שהיא מהממת, מושלמת, פשוט כל מה שאני יכולה לרצות מפלטה ועוד, ואני ממש ממש אוהבת אותה, למקרה שזה לא היה ברור. וזהו, וחוץ מזה עשיתי גבות בפעם הראשונה בחיים שלי, אז אם אני נראית קצת שונה אולי זה, ועשיתי על זה סרטון, אני אקשר אותו פה ובתיבת המידע, ואם אני נראית בדיוק אותו דבר ולא שמת לב, אז לא משנה. אז אם אני אתכם לראות איך עשיתי את הלוקים, איך בניתי על לוק אחד כדי ליצור לוק דרמטי יותר, פשוט תמשיכו לצפות. אז אני הולכת להתחיל מהפנים, ובימים שיש לי יום ארוך, שאני ממש אשכרה יום שלם עם איפור בעבודה, ואז יוצאת ולא יודעת מה, אז אני תמיד אשים פריימר, ואני משתמשת בפריימר של סקינדינביה, שאני חושבת שהוא מצוין, הוא ממש מחזיק לי את האיפור יפה. Oh, עכשיו באתם? איך ידעתם שאני מחללת את השבת, אה? כן, שבס, שבס. צודקים. אני באמת מחללת את השבת. אתם עושים עבודה מעולה בלעצור אותי, אבל כל הכבוד. בזמן שהם צועקים שבס שבס, אני רק אגיד לכם שאני עשיתי גבות לראשונה בחיי, ממש היום, ויש סרטון בערוץ על איך, למה, כמה. זה אולי לא מעניין בכלל, אני לא יודעת, אבל זו הייתה הפעם הראשונה שלי ואני די מרוצה מהם. If I do say so myself. אז שם גם עשיתי את האיפור של הגבות, אז כאילו זה הכל בסרטון הזה, הוא עכשיו נמצא פה, איפשהו. אז עכשיו שיש לי פריימר ושביססנו את זה שאני מחללת את השבת, אני אמשיך לקונסילר. אני משתמשת ב-No Filter של קולורפופ, זה לייט 10, ובפודרה של קאט וון די, שני אלה מוצרים שמחזיקים עליי הרבה זמן מעמד. אם אתן חדשות פה, או שסתם לא אמרתי את זה הרבה זמן, אז אני תמיד מכינה את הפודרה לפני שאני בכלל שמה את הקונסילר, ויש לי גם את המברשת פודרה פה לידי, כי אני אוהבת מיד אחרי שאני מפזרת את החומר באזור העיניים, אני אוהבת ישר לקבע, כדי שלא יהיה לו זמן לשקוע לי בכמטוטים. לאחרונה הפיגמנטציה שלי בלחי ממש פחתה. אני אשים פה עדיין קצת. כדי לטשטש אותו אני אשתמש במברשת האהובה שלי של Real Techniques, הסקלפטינג בראש. ובגלל שיש לי פריימר דביק, אז זה ייקח לי טיפה יותר עבודה, אבל זה בסדר כי זה אומר גם שזה יישאר. מחשיך, אז יש מצב טוב שהתאורה משתנה בזמן הסרטון, אבל זה בסדר, כי יש עליי מלא תאורה, גם ככה. ועכשיו שאיחדתי את האור, כיסיתי את הפיגמנטציה, את כל האדמומיות, יש לי שערה לפרצוף, אז אני נראית חיוורת כמובן. אז אני אמשיך לדו הזה של ג'ייד, יש פה גם ברונזר וגם היילייט, ואני הולכת להשתמש בשניהם. זאת מברשת שיר בלאש, היא מעולה כדי לייצר מראה מאוד רך ומטושטש כזה, בלי באמת לעשות יותר מדי עבודה. ואני מפזרת את הברונזר על השוליים של הפנים שלי, מחממת אותם במקומות הגבוהים, איפה שהשמש תקה בי. אני לא בדיוק עושה קונטור, אבל אפשר לראות שכבר מעצם זה ששמתי את הצבע, זה יוצר איזושהי הפרדה בין עצמות הלחיים שלי לבין הלסת, ואז זה יוצר מין קונטור מאוד מאוד רך. אני לא טורחת, טוב, אני אשים ברונזר פה קצת, אני אוהבת באזור של הרקה, בעיקרון יש לי פוני ואני כאילו כבר די הפסקתי לעשות את זה. כל אחת ורמת העצלנות שלה. לסומק אני לוקחת את בליס של מייקאפ גיק, גוון אפרסקי, מאוד נחמד וניטרלי כזה וחמוד ליום יום. מאוד מאוד קשה להגזים איתו גם.
להיילייט, אני אשתמש בהיילייט מהדואו הזה של ג'ייד, כאמור. זאת מברשת סטינג של ריל טקניקס, מברשת צומק שהשתמשתי בה הייתה של אלף. אני שמה את זה על הנקודות הגבוהות בלחיים. אני לא מאמיסה מזה, כי זה מראה יומיומי כזה לעבודה אולי. יכול להיות אפילו, אם אתם לא תלכו על הילייט, זה גם יהיה סופר סביר. אני פשוט חולת הילייט, אני מסוגלת לשים רק הילייט ולצאת מהבית. לעיניים אני הולכת להשתמש בפלטת הגוד ספוט של קולורפופ. היא מושלמת. זה כל מה שיש לי להגיד עליה. ואני עכשיו הולכת להראות לכם איתה תכלס שני לוקים סוג שלו. אז אני אקרב אתכן ונתחיל. מה אתן אומרות על הגבות? אני חושבת שזו הגבה היותר טובה שלי, כאילו... אין מה לעשות, לכל אחת יש את הגבה הטובה שלה, ואצלי זו גבה שמאל. תגידו לי בתגובות, איזה גבה היא הגבה הטובה שלכן? אני אחרוג מהרגלי ואשים קונסילר בתור פריימר, כי קמתי כבר פעמיים, כי שכחתי דברים בשביל הלוק הזה, ובשתי הפעמים האלה לא לקחתי פריימר לפעמים, אז... בואו נגיד שביום יום אין מצב שאני אצא עם קונסילר בתור פריימר. זה פשוט לא יחזיק עליי מעמד, זה יעבוד לרגע זה. אז אני אקח קצת מהפודרה שלי, של קאט וון די, ואני רק אקבע את הקונסילר, שלא ייכנס לי לקמטוטים עוד לפני שהתחלתי את הלוק הזה. אז בשביל הלוק היומיומי, לעבודה, איך שתרצו לקרוא לזה, אני הולכת להשתמש ממש במעט גוונים. אני אתחיל מהצהוב הזה, שקוראים לו טרופר. במצלמה הוא נראה סופר זרחני, אבל בפועל זה מין צהוב ציפורי כזה. אתם תכף תראו. ועם אותה מברשת אני הולכת פשוט להעביר אותו על הכפל, קצת לחמם את כל הסיטואציה. זה הולך להיות מראה סופר פשוט. על אותה מברשת אני הולכת לקחת את הגוון High Hopes, שזה הגוון הזה פה. מי שלא מכירה צלליות של קולורפופ, אז יש להן טיפונת כזה, הן טיפה אבקתיות, אז כשטובלים עם המברשת זה יוצר טיפונת אבקה, לא יודעת איך לקרוא לזה. בכל אופן, לא להיבהל, זה לא אומר כלום, פשוט תעשו טאפ טאפ כזה וכל האקסטרה יוצא, ואז לא תהיה לכם נשורת על הפרצוף. אז אני הולכת לקחת את זה מהזווית החיצונית ופשוט מאוד מאוד מאוד, בצורה מאוד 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 כללית אני הולכת לפזר את זה על כל החצי החיצוני של העין. אני לוקחת מברשת קטנה עם אותו גוון ושם את זה גם באפף התחתון, בעיקר בשליש החיצוני. אני אחבר את שני הדברים ותשטש. אני הולכת לקחת עוד טיפה מהצהוב על אותה מברשת ולעבור טיפה על הקצוות. זה מה שיש לנו כרגע. אני בכוונה לוקחת מברשת די פלאפית, אבל קטנה. ואני הולכת לקחת את הגוון Wild Out, מה שזה לא אומר. וזה גוון מבריק. אבל אני לא רוצה שהוא יהיה מאוד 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 אינטנסיבי, אני רק רוצה טיפונת הברקה בהערה פה בזווית הפנימית. כן, טיפה לפתוח את העין. אם הייתי רוצה שהגוון יהיה יותר אינטנסיבי, הייתי שמה אותו עם האצבע או עם מברשת הרבה הרבה יותר דחוסה. עם אותה מברשת פלאפית, אני הולכת לקחת את Wild Out ולשים אותו בזווית הפנימית. כבר עכשיו זה אחלה לוק לעבודה, אפשר לשים מסקרה ולסיים את העניין, אבל אני הולכת לקחת מברשת זוויתית קטנה, זאת של אסנס, לדעתי זאת מברשת, זה אייליינר ברש של אסנס, ואני הולכת לקחת את הגוון טרופיז, שזה מין ירוק כהה, ואני הולכת ליצור אייליינר. אני פשוט תוחמת את קו הריסים, קודם כל, ומה שכיף בצללית זה שאתן לא חייבות להיות מאוד מדויקות, יכולות גם לעשות את זה, לטשטש את זה אחר כך, אם משהו מתפקשש או אם בא לכם מראה עוד יותר רך. אני עושה את זה בעיקר בתפיחות. אני
ומוציאה גם איזושהי זווית, איזושהי כנף. לא כל כך רואים כמה שזה ירוק, אני חושבת, אבל זה בסדר, כי אנחנו יודעות שזה ירוק, וזה יותר רך משחור. אני הולכת לעגל ריסים ולשים מסקרה. אז זה העיניים, זה הלוק לעבודה, כן? אנחנו עוד הולכות להעמיק אותו. ולשפתיים בחרתי את הגלוס הזה של ג'ייד בגוון 408 Obsession. הגלוסים האלה הם ממש אחלה, הם גם נותנים צבע לשפתיים, אתם מיד תראו, וגם הם מחזיקים זמן סביר. סופר נוחים, לא דביקים. אז זה מין חום קטמטם כזה, ניודי, טיפה כהה לי לפחות, כי אני... מאוד בהירה. היי שקה. זהו, זה הלוק הראשון. הסרתי את הגלוס. אני אשתמש באודם אחר בשביל הלוק השני. ובואו נחזור שנייה לפרצוף. כן, רציתי להגיד לעיניים. אז אני הולכת לקחת קונטור. זה קונטור של פלורמר. אני אקח את הגוון הכה על מין מברשת זוויתית כזאת. ואני הולכת טיפונת לעשות את המראה קצת יותר... קצת יותר דרמטי, ובשביל זה אני חושבת ש... כאילו, בעוד ש... כאילו, אני ממש מסוגלת לשים קונטור ביום-יום גם. אני עושה את זה. זה קורה, זה קרה כבר בעבר. אבל אני חושבת שזה מאוד ריאלי למי שמתאפרת כל יום איפור מלא כזה, לדלג על השלב הזה בשביל המשרד ודברים כאלה. אבל כשאני יוצאת, אז אני אוהבת להיות קצת יותר דרמטית עם האיפור שלי. קצת יותר לפסל, אתן יודעת. אני אעשה גם פה טיפונת באף, באזור של הגבה. מי שמכירה אותי, סתם, מי שהייתה פה כבר זמן מה, יודעת שאני לא עושה קונטור על האף כדי לפסל אותו, אלא פשוט כי אני מרגישה שברגע שמכניסים איזשהו גוון באזור מסוים של האור, למשל סומק, למשל ברונזר, למשל קונטור, אפילו היילייט, אז זה נראה קצת יותר אחיד וטבעי, כאילו אני רוצה להגיד טבעי, אבל זה עוזר לזה לראות טיפה יותר טבעי וקוהרנטי, כשיש את הגוון הזה בעוד מקומות על הפנים. אז ברגע שאני מכניסה את הגוון הזה של הקונטור לאף, ואם שמתם לב, אז גם כששמתי את הברונזר בלוק הראשון, אז גם אז שמתי אותו לאף. גם כי זה חמוד בעיניי, שהאף נראה כזה קצת שזוף, אולי אפילו טיפה שרוף. אבל גם כי אני באמת חושבת שזה גורם לזה לראות יותר אמין וקצת יותר מחמיא. ועכשיו אני בכוונה משתמשת במברשת יחסית קטנה וממוקדת, כי אני כבר יש לי איפור על הפנים ואני לא רוצה להגזים עם צל עכשיו. אוקיי, זה היה צעד ראשון. ועכשיו אני הולכת פשוט לקחת עוד מההיילייט שהשתמשתי בו קודם, מוקדם יותר כשיצאנו לעבודה. ואני הולכת קצת להפציץ עם ההיילייט. במיוחד על הלחיים. לא כזה בא לי במהלך היום להוסיף עוד איפור לטיזון. ואני הולכת לעשות עוד קצת דברים בעיניים, אז בואו תתקדמו. אני הולכת להתחיל עם הגוון הירוק. הכי כהה. על מברשת פלאפית, אני הולכת להעמיק איתו את הזווית החיצונית. זה אותו גוון שהשתמשתי בו בשביל האייליינר, אז לא אמורה להיות לו בעיה להשתלב עם הלוק כרגע. אני עושה את זה בצורה מאוד מאוד עדינה. אני לא רוצה עכשיו שכל הלוק הזה יהפוך לבוץ. אני רוצה שעדיין יהיה אפשר לראות את הצבעים שהכנסתי לפני. על מברשת... המברשת ששמתי בה את הכתום בעפעף התחתון, אני הולכת לקחת, כאילו אני יכולה לקחת את הירוק הזה, אבל בא לי להכניס עוד איזה צבע, אז אני אקח את הסגול הקר שנמצא פה בפינה הזאת של הפלטה, ואני הולכת לשים את זה בעפעף התחתון. ועם המברשת שאיתה עשיתי את הקונטור, אני הולכת לטשטש את זה. אני לא שמה על זה שום חומר נוסף.
עשתה עבודה טובה. אני גם טיפונת משכתי את הגוון הזה החוצה. הדבר האחרון שאני אעשה זה אשים איזשהו גוון מנצנץ על הפף, והאמת שאני לא יודעת מה לעשות. יש פה, תקשיבו, הלכתי עם הגוון הזה, הוא פשוט כל כך כל כך יפה, אבל לא יודעת. נראה לי שאני אלך על זה, על הוקט. אז אני לוקחת אותו על האצבע הזה, הגוון הזה פה, ואני הולכת לטפוח אותו על כל האף-אף, עד השלישה החיצוני. אני אקח את המברשת שאיתה הנחתי את הגוון הירוק, ואני רק טיפונת אעבור פה על החיבור, וגם אטשטש ואעמיק עוד יותר את השקע. את רוב החומר שמתי פה בחיבור, ועכשיו אני מעבירה גם טיפה פה לשקע. סתם בשביל הכיף, אני הולכת לקחת את הגוון הזה, הוורוד סגול הזה, שקוראים לו סיסטה, על המברשת הדקיקה, הקטנה, ואני הולכת לשים את זה, תראו, פשוט פה, באפף התחתון, אבל קצת קרוב לזווית הפנימית. אני אקח את המברשת שאיתה תשטשתי את הקונטור ואת הסגול השני, ותשטש. עוד טיפה צבע. ובגלל שאני אקסטרה ובא לי לעשות לוק צבעוני מסתבר, אני הולכת לקחת את הגוון לישס, שזה הצהוב הזה פה, ולשים אותו בזווית הפנימית של העין. וזה ככה מתחבר לנו גם עם הצהוב שיש לנו בשקע, עוד מהלוק הראשון. יואו, זה גוון מהמם. אומייגאד, אני מאוהבת בזה. כן. אוקיי, אז הפנים שלנו קצת יותר מפוסלים, יש קצת יותר הילייט, והעיניים נראות מגה נייס. לא יודעת מה אני אומרת. אז רק נשאר השפתיים, ואני דווקא הולכת על שפתון מאוד ניודי, ומאוד קטמטם כזה, שזה טיפה מעניין, טיפה משחק על כל הכתומים שיש לנו קצת גם על האור וגם על העיניים. זה גוון קרוסל של קולורפופ. זה מין אפרסק 60's כזה, אני ממש אוהבת אותו. נרסס עם ספרי כדי לראות קצת פחות קייקי. זהו, אז זה הלוק של הערב. אני חושבת שהפלטה הזאת מהממת, מושלמת, כאילו גם מיוחדת, גם אפשר להוציא ממנה לוקים מאוד ניטרליים. אני ממש שפה עליה. כל הלוקים שאני עושה איתה הם כאילו מקבלים עליהם מחמאות, כי גם הצליות עצמן יש בהן משהו מיוחד, והן משתלבות ביחד בצורה מעניינת, ואני ממש אהבתי אותה. אם בא לכן שאני אעשה את הלוקים, רק תבקשו, ותכתבו לי בתגובות איזה לוק אהבתן יותר, את היום או את הלילה, ואם בכלל נראה לכן ריאלי כזה לשבת 5 דקות ולעשות את הדבר הזה אחרי שכבר יש לכן איפור, כי אולי בעיניכן זה לא כזה סביר. זהו, אז אני מקווה מאוד שנהנתן מהסרטון. אם נהנתן, תעשו לו לייק, ואל תשכחו להירשם אם אתן עוד לא רשומות. תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.